אהל חברים, אני לונדי, תודה רבה שאתם צופים. בסרטון הזה נדבר על כמה נושאים, אין נושא מיוחד, אז בואו נתחיל. קודם כל מצב השוק, כמו שאתם רואים, השוק עכשיו בירידה, זה קצת מפתיע, תכף אני אגיד לכם גם למה, אבל הוא בירידה לא פשוטה, מעט מאוד זיקש בגלל כל מה שהם חתמו, לא חתמו, לא משנה, אז אולי הם קצת, הם לא יורדים, אבל הרוב השוק הוא אדום, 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 סטים, 11%, לא נעים, אבל בסדר, זה חלק מהעניין של... לדעתי דיברתי על זה לפני איזה חודש באיזה סרטון הדשדוש הזה שאנחנו לא יודעים בדיוק לאן המגמה הולכת. בעניין הגרף, לא שאני חושב עוד פעם, ניתוח טכני זה דבר שהוא בערבון מוגבל, כן? אבל אם הנר הזה ייגמר ככה, זה גרף יומי של ביטקוין מול הדולר, אם הנר הזה ייגמר ככה ונתחיל, זה היפוך מגמה, כן? לא מובהק, אבל היפוך מגמה, ואם הנר שאחריו או הבאים אחריו יסגרו מעל הקו הזה, אז יכול להיות שנעלה בחזרה לתשע או התשע וחצי, אנחנו רואים שיש פה נקודה חזקה מאוד של תמיכה בשמונה, שמונה מאה, משהו כזה, אנשים קונים, אם תסתכלו גם פה, שזה היה לפני כמה ימים, ארבע, חמישה ימים, לא, סליחה, יומי, זה חודש שעבר, לפני חודש, אתם רואים פה, שמונה זה נקודה שקורים בדברים, אוקיי? ככה אני אוהב להגיד, כי אני לא יודע מה. בכל אופן, אז זה הניתוח שלי לדעתי, אני יכול להוסיף פה עוד אינדיקטור שהרבה סוחרים אני יודע משתמשים בו, וזה נקרא Moving Average, Moving Average של 50 אבל, אם נלך לפה, נשים פה 50, אז תראו שהרבה סוחרים, לא, אין לי אינדיקציה, אין לי כאילו מספר מדויק, אבל הרבה סוחרים סוחרים לפי ה-Moving Average 50, ממוצע נע של 50 ימים אחורה או שעות אחורה, זה לא חשוב, תלוי בגרף שאתה נמצא בו, מי שלא מבין בזה בכלל, אבל אתם רואים שיש הרבה, אפשר לסחור גם על הגרף הזה, כמו על האינדיקטור הזה, כמו על הרבה אחרים, אבל הוא נעצר פה ב-50, אתם רואים כי הרבה סוחרים מסתכלים על הממוצע הזה, נעצר פה על ה-50, ונראה מה יקרה מפה, אוקיי? כי אנחנו לא רואים שהוא נעצר בו, הוא נתקל בו, ירד או שהוא עובר אותו, אבל פה אנחנו רואים שהוא עומד עליו, זאת אומרת שיש פה איזה התלבטות בשוק, לאן הולכים. עכשיו, יש מלא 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 חדשות, בעיקר טובות, על שוק הקריפטו, אבל אנחנו לא, זה לא מתבטא כל כך במחיר, וזה מוזר, גם לא בביטקוין ולא באלטקוין. בדרך כלל, או שהאלטקוין ממש ממש קופצים, והביטקוין, למרות שהמרקט קאפ כן עולה. אתם רואים 385 מיליארד דולר, זה היה לפני כמה ימים פחות, אז המרקט קאפ כן עולה. אנשים, אנחנו מחפשים לאן ללכת, האם לסמוך על הקריפטו, לא לסמוך על הקריפטו, האם כדאי לנו להשקיע, לא כדאי לנו להשקיע, מלא מלא, גם אנשים חטפו, אז במיוחד בכמה חודשים האחרונים, אז הם מאססים. אני, ממה שאני קורא בשוק ושומע ווידאוים וכאלה, אני יודע שהכסף הגדול עדיין לא נכנס, אני מדבר איתכם על בנקים וקרנות הון סיכון וחברות ביטוח, כל הדברים האלה עדיין לא נכנס, הם עדיין מאססים, וגם אנשים פרטיים שיש להם מלא מלא כסף עדיין לא נכנסו. עוד פעם, זה ממה שאני שומע וזה ממה שאני רואה או מבין ממה שאני גולש ברשת, אז גם הכסף הזה עדיין לא נכנס, אם כי האופטימיות בשוק היא יותר טובה, לא מתבטא במחירים, עוד פעם, זה מתבטא בחדשות, לא במחירים. עכשיו, ממש בימים אלה מתרחשת ועידה, שזה נקרא קונצנזוס 2018, כל שנה במאי יש ועידה כזאת של הרבה מהבלוקצ'יין, ואני יודע שריפל שם, כל מיני, מלא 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 מלא, אתם יכולים ללכת לקוינדסק, ללחוץ קונצנזוס 2018 ותראו, מלא מלא שיתופי פעולה, ואנשים מראים את הקריפטו שלהם וזה, מלא מלא דברים. בדרך כלל הסטטיסטיקה אומרת בשנים האחרונות שביום יומיים הראשונים של הוועידה או טיפה אחרי זה המחיר עולה קצת, וכמה שבועות או חודש אחרי הוועידה המחיר מתפוצץ, זה סטטיסטיקה של שנים האחרונות. אני לא יודע מה קורה עכשיו, בגלל זה אמרת לכם, קצת מפתיע אותי שהשוק ממש חוטף עכשיו, אז לא יודע, עד שכחו שפעם לא היו כל כך הרבה אנשים בקריפטו, עכשיו יש מלא אנשים בקריפטו ש... כל דבר חושבים ואומרים וזה, כמוני. בקיצור, אז יש, רק שתדעו שיש קונצנזוס 2018, ועידה מאוד ידועה כבר כמה שנים. בסדר? זה. עכשיו, עוד כמה דברים שאני עושה ואני רוצה להגיד לכם, אתם על חלקם יודעים, חלקם לא, מי שיודע יודע, מי שלא לא. הפרויקט האחרון הוא קריפטו דסטיני, פרויקט מאוד מאוד, אני לא אגיד מיוחד.
פרויקט מיוחד, עשיתי וידאו על זה, יש מצגת מלאה, איך, מה ומו, כיצד מצטרפים, כיצד נרשמים, כיצד קונים חבילות וכל דברים, זה בעיקר מיינינג וטריידינג, פה נוסף קבוצת מייסדים. חפרתי משיר. בכל אופן, יש קבוצת מייסדים, מי שלא יודע על מה אני מדבר מוזמן לראות את הוידאו הזה בערוץ היוטיוב שלי, אני גם מכין אתר חדש בשבילי, אז בגלל זה אני עושה הרבה סרטונים, אבל מוזמן לראות בערוץ היוטיוב, אם אתם לא רשומים אז תירשמו, בערוץ היוטיוב, מה זה קבוצת המייסדים, אנחנו כבר ארבעה אנשים שכל אחד שם 0.1 BTC, ביטקוין, 50 מתנדנד, אבל היא תשלח לי את הכסף בסוף, נכון? את תשלחי, אז 5 אנשים, אנחנו רוצים 10 אנשים, אני מקווה שזה יהיה עד סוף השבוע אחר, מי שרוצה לתת 0.1 BTC ולהרוויח מהמאסטר נוד, קרן מייסדים של הדבר הזה, הכל בסרטון, דברו איתי, תמלו, יש טופס, תמלו, תשלחו לי את הכסף ונקנה חבילה ממש בסוף שבוע קרוב, חבילות אפשר לקנות רק בסוף שבוע. אז קחו, תראו את הסרטון הזה, תראו מה זה המצגת, תראו מה זה קריפטו דסטיני, באמת זה משהו אחר שלא הכרנו עד עכשיו, אוקיי? לא פוסח על קארד ברז, רבותיי, קארד ברז הם משתוללים, חבל הזמן, ה-CEO שלהם, הרולד סייטס, עושה דברים מדהימים, הוא הלך לבורסה, אקסצ'יינג' בניו יורק, הוא כנראה רוצה לפתוח אקסצ'יינג' משלו, שמגובה זהב, תראו, הנה, בניו יורק אקסצ'יינג', אתם רואים אותו, זה המנכ"ל של קארד ברז, מאוד ידוע בעולם, מאוד מפרגנים לו, כולם מחכים שהמטבע באמת יהיה כולו מגובה בזהב, ויכנס לאקסצ'יינג'ים, ואז הולך להיות מהפך. זה דעתי וזה לא המלצה, מהפך ממש גדול, כי מה שהאיש הזה עושה חתם על עוד חוזה קריאה ב-900 מיליון דולר, עוד חוזה שעוד יעשה את הגיבוי של הזהב הרבה יותר מהר לדבר הזה, ואנחנו בעיניי זה באמת חבל הזמן עושה דברים. עכשיו, אתם יכולים לקנות טוקנים עדיין ב-0.01 דולר, סנט אחד, אבל אתם חייבים להיות חברים בקארד ברז, אוקיי? אז הנה האתר של קארד ברז, אתם יכולים להירשם, דרכי, לא דרכי, זה לא משנה לי, באמת, אתם יכולים להירשם, לעלות לספחים ועדיין לקנות, אי אפשר בצורה אחרת לקנות את בסנט אחד, ואתם גם בונוס, מי שרוצה לקנות דרכי, ניתקתי את הטופס הזה כי לא קיבלנו טוקנים הרבה זמן, זה עדיין בפרוגרס, אני מאמין שעד ה-20 לחודש, כמו שהבטיחו לי, כל הטוקנים יגיעו, אז מי שרוצה שיפנה אליי בפרטי ואני אתן לו את האפשרות לקנות גם ב-0.01 סנט לקאש גולד אחד, בסדר? זה הוידאו. קוברה, זה שם. עשיתי מצגת, גם תראו את המצגת על קוברה. גם עשיתי מצגת על קוברה, רבותיי, זה עובד כמו שעון, אני אראה לכם רק שהכל נכנס למי אית'ר וולט, כל רווח נכנס למי אית'ר וולט, אתם רואים, זה נקרא וולט ג'נרשן, הוולט שלי פה, איפה זה בלג'ר, אל תדאגו, 0.08 זה צובר כל יום זה, וזה תענוג שיש חברה שמאושרת על ידי הסק, ואתה בטוח ורגוע, באמת אני רגוע בדברים האלה, זה תענוג לראות כמו קריפטו דסטיני, אני ממש רגוע עליהם, וזה כיף לראות את זה, קריפטו דסטיני, כמו שאמרתי, עשיתי מצגת על זה, גם מיינינג, גם טריידינג, גם מאסטר נוד, לאט לאט, 50 אנשים עד עכשיו, לא הרבה, אבל הם צוברים לאט לאט, לא רוצים לעשות הייפ גדול, עושים את הכל לאט, אני בקשר עם הספונסר שלי, בקשר שבועי, עושים וובינרים, תענוג אחד גדול, אוקיי? אז כמו שאמרתי, יש גם מלא מלא חדשות בעולם, על דברים שלא מתבטאים במחיר, אחד מהם זה, שימו לב, מונאקו, הארנק, אתם זוכרים, שיווקתי אותו עם מלא מטבעות, אני חושב קרוב ל-200 מטבעות בארנק אחד, הוא יצא עכשיו בגרסת האנדרואיד, הנה 200 קריפטו קרנסי אינקלודד, המחיר שלהם, יהיה מונאקו טוקן, ביטקוין, איתר, בייננס, סליחה, 200 זה רק הציטוט של המחירים, אוקיי? אז מי שיש לו אנדרואיד כבר יכול להוריד את האפליקציה של מונאקו, את הארנק, ולהתחיל לנסות אותו. אתם רואים פה, App available for user, Android user should download version זה וזה. iOS, אנחנו מחכים לאפרובל של אפל, ואז נוכל להוריד את הארנק הזה, כמו הארנק של איתוס. איתוס גם כל יומיים, שלושה, הם עושים פרטנר, שותפות עם איזה חברה אחרת שבקריפטו, וכמובן כל מה שהם עושים שותפות, אנחנו נקבל טוקנים בחינם של כל השותפויות האלה, כשיהיה לנו את הארנק איתוס, אוקיי? וזה בשבועות הקרובים אמור לצאת, אז גם כן סבבה. דבר אחרון שאני רוצה להגיד לכם, רבותיי, זה את המשפט הבא.
אף פעם לא אומרים לצ'יפס על האש, נו. מה זה אומר? רבותיי, סבלנות. הרבה אנשים שואלים אותי, מה קורה עם הקארד ברז? למה זה לא, למה המחיר לא עולה? נראה לך הגיוני שהמחיר לא עולה? חבר'ה, מה, אני קונה ומעלה את המחירים? מי שקובע את המחיר, יש אחד שקובע את המחיר, וזה השוק. השוק יקבע מה המחיר של כל דבר. עכשיו, זה הנקודת חושה של ה-ICO. ה-ICO אתה קונה, ואתה אומר, יאללה, נו, אז לפני חצי שנה, כל חודש עשית ים בכסף. עכשיו זה לא ככה. אז לא כל ה-ICO ממש עושה את הרווח הכי גדול מיד בשבועיים הראשונים, או בחודשיים הראשונים, או בחצי שנה הראשונה, או בשנה הראשונה. אתם צריכים להבין, ICO זה ל-long run, זה לא מיד, מעכשיו לעכשיו מרוויחים הרבה כסף. כשמרוויחים הרבה כסף, גם מפסידים הרבה כסף. הראו טוקנים אחרים שקנינו, אני עדיין לא הפסדנו, גם ביטקוין פרייבט שואלים אותי, רבותיי, אני ממש מאמין במטבע הזה. ביטקוין פרייבט. לא אומר לכם לקנות ולא ממליץ לכם שום דבר, אבל מי שקנה, תחזיקו אותו. תחזיקו, סבלנות רבותיי. זה כבר לא הזמן שאנשים חדשים שומעים על קריפטו וישר נכנסים עם מאות אלפי דולרים. לא. אנשים מכירים, יודעים שאפשר לחטוף סתירות בזהירות ובסבלנות. חכו רבותיי. יש זמן, הכל בסדר. בגלל זה, תיק ההשקעות שלכם צריך להיות גם ICO, גם חברות כאלה שעושות פיוטר נט, בסדר? או גם קריפטו דסטיני, לגוון את תיק ההשקעות שבכל מקרה אתם פחות או יותר גם מבוטחים וגם מרוויחים. בסדר? זה המטרה שלנו בעצם. המטרה שלנו בסוף היא לשים כסף בבנק, נכון? אם לא נהיה זהירי ונחשב את המהלכים שלנו, אנחנו נוכל אותה, כמו ש-USITEC, הנה דוגמה. אז אפרופו USITEC, רבותיי, לא, אסור להרים ידיים. מי שמרים ידיים, הוא נכשל. אני לא רוצה להיות כזה, אז אני לא מרים ידיים. אחת הבעיות הכי גדולות שזה שחינכו אותנו, שכשבנק נותן לנו 0.5% בשנה, וואה, זה מגניב, לוקח כסף, מחזיר לנו יותר, מה מדהים. אבל רבותיי, זה לא ככה כבר בעולם, והבנקים עדיין לא רוצים להשתנות, ואני מבין אותם. למה הם מרוויחים עלינו? הם עושים את ה-20, 30, 40, 50% בחודש, ונותנים לנו 0.5%, סבבה. באים הקריפטו, באים החברות, באות החברות האלה ומראות לנו שאפשר אחרת. אני לא אומר שצריך להאמין לכולם. צריך לעשות הרבה בדיקה ולראות מי החברות, וגם לא עושים כסף שאנחנו יכולים לרשות לעצמנו להפסיד. אבל האפשרויות של רווח כיום הן הרבה יותר גדולות מאחוז 2, 8 או 10% בשנה. תזכרו את זה, וזה הסוויץ' שצריך לעשות בראש. בסדר? אוקיי, חפרתי לא מעט. כל מה שאני עושה רבותיי נמצא בערוץ היוטיוב שלי, תירשמו, תקליקו על הפעמון ואז תקבלו ידיעה כל פעם שאני, תקבלו הודעה כל פעם שאני מעלה סרטון חדש, וטיזר קטן. האם מספיק לכם 11% בחודש? שיהיה לכולנו בהצלחה, הכי חשוב, בריאות, אהבה ואושר. נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי. I knew that I would not. I feel.